I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. חברים, כולם שלום רב, שמי מיכאל וזה סרט על צביעת קיר שפכטל בהתזה. בסרטים הקודמים אנחנו עשינו כאן עבודת שפכטל, עשינו שיוף, והיום בסרט הזה אנחנו נצבע את הקיר הזה. יש לנו קיר שפכטל אחרי שיוף, ועל השפכטל יש אבק. למה? כי שיוף של שפכטל יוצר אבק. למרות שניקיתי את השפכטל עם שואב אבק חזק תעשייתי, עדיין נשאר אבק, עדיין. ולא משנה כמה אני אעשה על זה שואב אבק, או כמה אני אעביר סמרטוט או מוטטה, עדיין האבק הזה ברמת מקרו הוא יישאר, והוא יפריע לחומרים להתחבר, והוא יפריע גם לחומרים להיספק פנימה. ולכן אנחנו חייבים היום לעשות בונדרול. לפני צבע שפכטל אנחנו חייבים לעשות בונדרול כי יש אבק. הבונדרול עובר דרך השפכטל והוא מדביק את האבק הזה לתשתית, ואחרי בונדרול כבר שפכטל לא יפריש אבק. בנוסף בונדרול נספג בתוך השפכטל ומחזק אותו מבפנים. שפכטל עכשיו אחרי שיוף זה חומר יחסית רך. אחרי בונדרול שפכטל כבר לא יהיה ניתן לשיוף מכיוון שבונדרול יתפוס אותו ויחזק אותו. אז הבנו שלפני צביעה אנחנו חייבים לעשות בונדרול כי שיוף של שפכטל יוצר אבק, והאבק הזה מפריע לחומרים, בעיקר לצבעים, להתחבר, ואחר כך צבעים יכולים גם להתקלף. החיבור בין צבע לשפכטל לא יהיה מספיק טוב אם אנחנו נצבע את זה ככה עם אבק, לכן עושים בונדרול. אני הולך להתיז בונדרול באמצעות מכשיר התזה. וגנר, לחץ נמוך, דיזה 311 לחומרים נוזליים ולחץ נמוך 50 בר. ככה שיש לחץ נמוך זה יוצר פחות עדים באוויר ויותר קל לעבוד. גם צריכת החומר בלחץ נמוך היא יותר נמוכה. אני מתיז, אני רואה שחומר נספג, מתיז עוד פעם, אני רואה שחומר נספג, וברגע שחומר כבר מתחיל להיספק לאט, אני מפסיק להתיז. זאת אומרת ששפכטל כבר ברוויה, הוא ספג מספיק חומר ולא צריך יותר. דגש מאוד חשוב, לא להתיז יותר מדי. אם אתם מתיזים הרבה בונדרול, אחר כך זה מתייבש, זה כמו זכוכית, עם קיר כזה אי אפשר לעשות שום דבר. זה קשה לצבור אותו, זה תקלות. להתיז יותר מדי לא צריך, זה מיותר. עדיף להתיז פחות אפילו מאשר יותר. עכשיו תשימו לב, גם אין המתנה בין השכבות. הכל עושים בפעם אחת. מתיזים רואים שנספק, מתיזים רואים שנספק, מתיזים עוד קצת וזהו, פעם אחת. לא עוצרים, לא עושים המתנות בין השכבות. אם עושים המתנה בין השכבות, השכבה השנייה אחרי המתנה היא כבר לא תספק הרבה, היא כבר יותר תתייבש למעלה, ואנחנו לא צריכים את זה. אנחנו רוצים את הבונדרול בפנים, לא בחוץ. עכשיו תשימו לב, אם אתם התזתם ואתם רואים שיש איזשהו עודף של חומר שלא נספק, צריך לקחת או רולר פלוק, או רולר ספוק, או רולר רגיל יבש ולאסוף את העודפים. בשום פנים ואופן, שום טפטופים, שום עודפים על התשתית לפני צביעה. כי אחר כך זה ישפיע על צביעה, זה ישפיע על תוצאות, זה גם ישפיע על איכות העבודה. אנחנו צריכים להתיז שכבה שווה, זהה, ככה שגם צבע אחר כך יתייבש פחות או יותר באותו זמן. כל הקיר ולא בחתיכות. אנחנו צריכים לשאוף שהמשטח מבחינת הספיגות יהיה זהה. במהלך ההתזה כמובן צריך לשים מסכה להגן על דרכי נשימה. כל דבר שיכול להיפגע מההתזה צריך להגן באמצעות מסקינג טייפ, ניילונים. כל הרצפה כאן מכוסה בשטיח פלא. עכשיו תקרא את החצי מטר
מהקיר אני הגנתי באמצעות מסקינג טייפ עם ניילון, זה 0.5 מטר. עכשיו, בהתחלה לפני אני מדביק מסקינג טייפ עדין על התקרה, זה יוצר פס הפרדה מדויק וישר בין תקרה לקיר, המסקינג טייפ הזה עדין, והוא אחר כך לא תולש צבע. יש כאלה של חברת בלו דולפין, יש כאלה של חברת טסה, צריך לחפש בקנן סנטר, במאות צבעים, אפשר למצוא, מי שצריך ימצא. ואחר כך על המסקינג טייפ הזה, אני כבר מדביק ניילון הגנה, פורס אותו 0.5 מטר ותקרה מוגנת. כמובן כל החלונות, כל מה שיכול להיפגע, צריך להגן על זה, כי זה חיסרון של התרזה. אי אפשר לעשות את זה מדויק כמו עם מברשת. זה חשוב לדעת. אני חושב שאמרתי הכל ואנחנו מתחילים. I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls, cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all, if you're patient and soon. It can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I can feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing. All our minds, we put the work in. We got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. אז ככה חברים, עבר כבר 4 שעות, בונדרול התייבש, צריך לעשות בדיקה, עוברים על הקיר ואין אבק. קודם כל מאוד חלק, כמו פחחות רכב, ואנחנו רואים שאין אבק, שפכטל חזק ומוכן לצבע. חברים, תראו איך להכין צבע לעבודה, איך להכין מכשיר לעבודה, כל מיני דברים כאלה אני כבר הסברתי באחד הסרטים, אני לא רוצה לחזור על זה עוד פעם, חבל על הזמן. אני רק מדבר עכשיו על העקרונות של הצביעת קירות, איך שאני עושה את זה, וזהו. תראו, קודם כל, עכשיו, צבע סופר קריל מט של טמבור מדולל ב10% של מים, דיזה 515. דיזה 515 זה דיזה שמוציאה די הרבה חומר, לכן אני צריך לזוז די מהר. אם אני לא אזוז מהר, אני אטיס כמויות של חומר על הקיר ואנחנו לא צריכים את זה. אם אתם רוצים לזוז יותר לאט, קחו דיזה יותר קטנה, פשוט שהפתח של הדיזה יציאה יותר קטנה, ככה פחות חומר יוצא, אתם יכולים לזוז יותר לאט. זה דיזה שמוציאה די הרבה חומר, לכן אני זז די מהר. עכשיו, אני תמיד הולך מפינה לפינה. אם יש לי אפשרות ללכת מפינה עד הפינה, כל הקיר בלי לעצור, זה מה שאני אעשה. למה? כי לפעמים שצובעים חצי קיר ואחר כך עוד חצי קיר ובאמצע קיר יוצרים חפיפה, אז לפעמים בחפיפה זה יוצר עודפים של חומר, טקסטורה שונה של צבע, אחר כך רואים כתמים וכו'. לכן אם יש אפשרות מפינה עד הפינה, זה מה שאני אבחר לעשות. עכשיו, דבר נוסף, צריך להשתדל לא להתיז יותר מדי חומר. למה? זה צבע אקרילי, וצבע אקרילי שמתיזים יותר מדי, הוא אחר כך מתכווץ ונסדק. זה לא גומי גג, זה לא צבע סיד. צבע אקרילי בשכבה עבה יסדק. גם לפעמים אנשים אפילו ברולר שמים כל כך הרבה צבע שאחר כך זה נסדק להם. אז בשום פנים ואופן לא יותר מדי חומר.
איך שקיבלתם כיסוי, זהו, מפסיקים. אחר כך, זה דיזה ירוקה של וגנר, והם ממליצים לעשות חפיפה בחצי. כל פעם אני הטסתי. תשימו לב, את השפם האלה, זה מה שקורה מחוסר לחץ. עכשיו אני הולך להוסיף לחץ במכונה. אז הטסתי, והשורה הבאה, חפיפה צריך לעשות בחצי. פחות או יותר ככה עובדים עם הדיזות ירוקות של וגנר, זה דיזה HEA. עכשיו, אם יש שפם כאלה, צריך ללכת ולהוסיף לחץ במכונה. אם אתם הוספתם כבר הכי הרבה לחץ וזה עדיין קורה, צריך לדלל צבע במים. עוד פעם. חברים, תשימו לב, אם אתם רואים שיש איזשהו טפטוף או משהו, כמובן לקחת רולר פלוק ולגלגל את זה. אם יש טפטוף או משהו, זה אחר כך או טפטוף, או שזה שכבה עבה של חומר, שאחר כך זה יסדק. זה כל העבודה לפח. לכן עדיף לעשות 2 שכבות דקות, מאשר שכבה אחת עבה, אבל יותר סיכונים ליצור תקלה. Life is a nuisance, life's no sense. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, you made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass halfway. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the ready, thought of payphone. Just wanna break, no, I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost in thoughts, pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous. Scared all my fast on the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn apart. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm writing every card I wrote. חברים, אז ככה, הטסתי שכבה ראשונה, צבע התייבש די מהר, עבר קרוב ל3 שעות. עכשיו שמתי כאן תאורה, אפשר לראות שאין טקסטורה בכלל, ממש הכל חלק, כל הצבע נספג בתוך השפכטל, ויש מין בד ישר כזה, ללא טקסטורה. עכשיו, אני הולך להטיס שכבה נוספת. למה להטיס שכבה נוספת? מה היתרונות של שכבה שנייה? קודם כל, אם היו פספוסים בשכבה ראשונה, זה הזמן לתקן. בנוסף, 2 שכבות זה צבע יותר חזק לרחיצה, לקרצוף, ויותר קל לחיות עם הקירות שצבועים ב2 שכבות ולא בשכבה אחת. וזהו, השכבה השנייה תתייבש יותר זמן, בגלל שעכשיו לא נראה את הכיסוי צובעים עם תאורה. שכבה ראשונה צבעתי בלי תאורה בגלל שצבעתי שפכטל וראיתי את הכיסוי. שכבה שנייה כבר פחות אפשר לראות את הכיסוי כי זה לבן על לבן, לכן הולך לצבוע עם תאורה, וצריך פשוט לעקוף אחרי כתם רטוף. איפה שרטוף שם זה צבוע, איפה שפתאום לא רטוף כנראה שם זה פספוס.
חברים, סיימתי להטיס שכבה שנייה, עבר כמה שעות, צבע כבר התייבש, לשכבה שנייה לקח יותר זמן להתייבש מכיוון שכבר יש בונדרול על השפכטל ויש שכבה ראשונה של צבע, לכן לשכבה שנייה לוקח יותר זמן להתייבש וזה טוב כי כל הצבע מספיק להתאחד לשלולית אחת ולהימתח ללא פסים, ללא כתמים וללא טקסטורה. יש פה מין טקסטורה ממש עדינה, אבל זה נראה מאוד יוקרתי, למרות שצבענו בצבע מת, לקיר יש הברקה, אני לא יודע אם רואים במצלמה, מין פס כזה מבריק, ממש אפקט כזה מטלי יוקרתי, וזה ניתן להשיג רק באמצעות התזה. אז אנחנו סיימנו את הסרט שלנו. אם אהבתם את הסרט תשימו לייק, אם יש לכם שאלות ניתן לשאול אותן בתגובות מתחת לוידאו, טיפים, המלצות גם תרשמו בתגובות מתחת לוידאו, תירשמו לערוץ כמנוי, זה לא עולה כסף, אני אשתדל לעשות עוד סרטים נוספים בהמשך. תודה רבה לכם על הצפייה ולהתראות. I can hear the demons call when they do what they do, and now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you.